את זה. דיינו טוב את זה? מה זה הדבר הזה? אני לא יודע, משתגע. מה זה? אה? זה מוזר. מה זה מוזר? זה... בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. זה לא רעש הליקופטרים. לא! וואו. בוא'נה, זה הבא עם הדבר הזה. זה ביוטיוב. כן. בוא אריאל, בוא. מה זה? תזכיר לנו. אני לא יודע מה זה. חבר'ה, אנחנו לא יודעים מה זה. מה זה הדברים האלה? אולי שנתקרב, נקרוב, הנה, נו. אריאל. מה זה יכול להיות? אני נחת על האבן. זה מדהים, מה זה?